אז בסרטון של היום חשבתי, האם זה אפשרי לנצח משחק של בראול סטארס שחצי מהמסך מכוסה לגמרי? ככה שאתם משחקים בחוסר מודעות, אתם לא יודעים מה יבוא מעליכם, מתחתיכם, את האמת שמתחתיכם אתם יודעים, אבל זה די קשה. אז אנחנו הולכים לבדוק את זה עכשיו במטרה אחת, לנצח. שנייה לפני שנתחיל, אל תשכחו לסמן כאן בלייק אם אתם רוצים עוד סרטונים מהסוג הזה, זה ממש חשוב. לייק אחד קטנטן ושמנמן, פנקו אותי. וכמובן החשוב מכל, סאב, אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, תירשמו עכשיו. רשמית אפשר לומר שדי התחלנו את המטרה שלנו ל-200,000, הייתי אומר. חברים, תצפו עד הסוף, כי הסוף באמת היה פשוט מטורף. אני בכלל לא ציפיתי שזה מה שיקרה, אז יאללה בוא נתחיל בסרטון. אוקיי חברים, אז כמו שאתם רואים יש לי פה כאן את הטלפון ואני עכשיו צריך לעשות את המסך, אז בואו נשים פה את הנייר הזה, נניח אותו בדיוק באמצע, בדיוק ככה. כמו שאתם רואים עכשיו יש לי חצי מסך מכוסה, בואו נראה את זה גם למצלמה גדולה. ככה זה נראה סבא, זה יהיה לי די קשה לשחק, אני לא רואה את כל הלמעלה. אז כמו שאתם רואים מתחתה יש גם את המצלמה של הטלפון, שתראו שאני לא מרמה. אני באמת לא יכול לראות כלום, בואו נראה, ננסה להראות לכם את זה עם הבהירות, ככה זה נראה סבא, הופה, הנה עכשיו רואים את זה טוב. אני לא רואה חצי מסך מלמעלה, אז בואו נשים פה רדי, בואו נראה לי עם ליאון, סבא, בואו נשים משחק ראשון. המטרה שלנו היא לנצח באתגר הזה, חברים, אנחנו חייבים, שמו, אוקיי, זה יכול להיות כל כך קשה, כי אני רואה את הדמות של עצמי, זה כבר טוב, חוץ מזה אני לא רואה כלום, אומייגד, אני לא רואה מה הולך למעלה, אין לי שמץ של מושג כמה אלייב, לא נראה לי, מה עוד יש למעלה, לא זוכר כבר. אוקיי, זה 18 HP, כמה HP זה היה? פייפר. לא יודע מה הולך מעלי, יכול לבוא לי דמות בכל שנייה באמת. אשכרה בכל שנייה. אוי לא, אוי לא. אני מת? שמעו, לא ראיתי כמה HP היה לי, לא היה לי מושג אם פגע בי או לא. זה משחק חדש, משחק חדש. אני חייב להביא פה אין, בבקשה. זה כל מה שאני רוצה באמת. אני רואה פה תיבה אחת, זה כבר טוב. מה שהכי קשה זה לדעת כמה אלייב, ולדעת אם מישהו בא מעלי, לא יודע. וואן מומנטום גייז, אל תהרגו אותי בבקשה. אין לי מושג מי בא מעלי טוב, אני פשוט ארוץ למטה כל הזמן. אוקיי, יש פה פרנק. וואי, זה קשה לראות גם. עם מלא, יש פה תיבה עדיין. אז בוא, אני לא מכוון רק למטה, סבא. מישהו בא לי פתאום מלמעלה, אז תסביך, נשבע. זה ממש קשה האתגר הזה, כל כך קשה. אני יודע שבמצלמה שמראה את הטלפון קצת יותר קשה לכם לראות מה עובר לי על המסך. אבל אין לי כל כך מה לעשות, אולי משחק הבא נסדר את זה, בוא נראה. פייפר זאת מחריצה אותי, אין לי מושג מה הולך מעלי, יש פה פרנק, לא? אומייגד, אומייגד, יש לו אולטי? אין לו אולטי, מזל. פייפר, את יכולה להרוג אותו בבקשה? טוב שלא, פייפר. אני חי, יאללה, מה קורה פה? רגע, אין לי מושג מה הולך מעלי. פרנק פה, פאק, לא. כמה HP יש לי? אין לי מושג, הפייפר פה מעלי, אין לי מושג, אני צריך לעשות דודג'ים. אני צריך לעשות דודג'ים, ואין לי מושג איפה הפייפר בכלל, פאק. לא, אני הולך, אין לי מושג. זה כל כך קשה. זה כל כך, קבלו. ככה נראה המסך שלי, אין לי מושג מה הולך בלמעלה. אוקיי, היה לי רעיון איפה לשים את המצלמה שאתם תראו קצת יותר טוב איפה המסך שלי נראה, איך אני משחק, אז הנה, כמו שאתם רואים זה ככה עכשיו. בואו נראה, בואו נחץ על הדמות, אני רוצה אולי להילחם, בואו ננסה לשים דמות יותר חלשה ואז יהיה לי לפחות יותר קל ברמה עצמה. שים פה את ביבי ובואו נראה איך ילך. בואו נקבל לנצח את זה חברים. אומייגד, אני לא רואה אשכרה אותה למעלה, אין לי מושג. אוקיי, אין לי מושג אם מישהו יבוא מעליי או לא. אני גם לא יכול לשמוע זה דבר חשוב. וואו, אשכרה, אני גם לא יכול לשמוע. אוקיי, יש לי פה מלא תיבות, נקווה שמישהו לא יבוא מעליי. תיבה חיה עדיין, אין לי מושג. אוקיי. לא, יש פה את הטמבלית הזאת. לא צחוק. לא עושה את זה? מישהו בא מעליי או לא? לא יודע מה קורה פה. בוא נהרוג אותה. אני חי? אני לא יודע כמה חיים יש לי, אני לא יכול לראות עכשיו כל המשחק כמה חיים יש לי, אין לי מושג. כמה תיבות יש לי? אני יכול לבוא מולו? לא. תמות. יש, הרגתי אותו, כמה חיים יש לי? אין לי מושג, אני אשכרה לא יכול לראות כמה חיים. אני פול HP, אני לא. אוקיי, עולה לי עדיין חיים, זהו, הפסיקת לי חיים. רגע, אני פול. לא, עדיין לא, מה? מה קורה פה? נראה לי מוריד לי מלא. לא טוב. לא יכול להיות כלום, אני לא יכול להיות כלום, לא צחוק. אוקיי, הוא שם, אני... רגע, עדיין עולה לי חיים, שמעו איזה עזיה. אוקיי, עכשיו אני פול. נפול אליו ככה, נראה לי. אוקיי, אהבתי אותו, וואו. זה ככה, דפקתי לו, שמעו. אני בקושי יכול לראות משהו רציני. אין לי מושג מה קורה פה למעלה. נפול אליו ככה אולי. איפה הוא? הוא שם? אני לא מבין, הוא יורה עליי. שמעו, זה קשה קשה. אני חייב לנצח את זה, אני חייב. לא כל כך רוצה לנצח את זה, זה נראה לי על גבול הבלתי אפשרי, כי אני לא יכול לראות מה בא מולי. אוקיי, אני רואה פה מאחורי הסלע הזה. זה סלע בכלל, מה קורה פה? שבאמת אין לי מושג רציני, שאני לא יודע מה קורה פה. כמה טופ, נראה טופ 3, לא? זה אני, הג'ין וה... אני הג'ין והשמונה ביט, אין לי מושג מה קורה פה. לא מצחיקתי. אני חייב להגיד את האמת שזה ממש ממש לא מצחיקתי. כי בוא נשאר פה רבוש בינתיים, נזוז ככה, נראה שמישהו יבוא אליי. אני חייב להגיד לסיטואציה שהזון יהיה כל כך קטן, שאני פשוט אתחיל להביא מכות, ואני... אוי לא, אוי לא, הוא בא אליי. הוא בא לשמונה ביט, שמונה ביט. באמת למות נראה לי. נראה לי אני 0 HP. לא. אני בטח 0 HP, אני בדיוק 0 HP, זה 1v1 נראה לי. זה שואו דאמן, אני לא מבין, זה 1v1? מה קורה פה? לא! זה 1v1! זה 1v1! כמה חיים היה לו? וואו, זה באסה. איזה באסה, נשבע. יש לי פה כבר תיבה, אני עכשיו, וואו, שמתי את זה הרבה יותר נמוך, אני עכשיו באמת לא רואה כלום, נשבע לכם. מוצ'קה. אוקיי, בוא ננסה להרוס פה את התיבה. הברוק יורה עליי? אני הייתי שם ברוק. הוא יורה עליי או לא? הוא מפספס הכל נראה לי. זה משוגע, איפה הוא? תקשיבו, זה כל כך קשה. אתם לא מבינים ב... וואו. אין לי מושג, אין לי מילים, רציני. הברוק מנסה להרוג אותי פה. אני כזה לא.
אפילו יודע כמה ה-HP יש לי. זה כזה קשה, תקשיבו, אני לא רואה את ה-HP שלי, רציני. הברוק הזה חייב למות, תקשיבו, הברוק הזה חייב למות. הוא חייב למות. טוב, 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 בואו ננסה להגיע לברוק. מלא, הוא פוגע בי מלא. לא, לא, איזה חוצפן. איזה חוצפן. Oh my God, אני אעשה דודג'ים, אני לא יודע אפילו מאיפה הוא יורד, תקשיבו, זה כזה קשה. מורטיס, מאיפה יש פה מורטיס? What the fuck? אחי, מה קורה פה? תכנס מפה. המורטיס חי, נשבע שאין לי מושג מה קורה פה. גם דריל? אחי! What the fuck? רגע, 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 אני צריך לצאת מפה. לאן אני רץ? טוב, בוא נשאר פה בבוש. אם מישהו נראה לי כל העולם ראה אותי, אבל סבא. אוי לא, שלי בשוואלי, שלי בשוואלי, עזבי אותי. הנה, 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 הנה. אה, מה? מה קורה פה, אחי? תראה את הדריל הזה, what the fuck? מייגד, לא, לא, לא. לא, הם עושים טים. הם עושים טים. לא, לא, אסור לעשות טים. דריל, דריל, הדריל חייב למות, הדריל חייב למות. לא, הדריל חייב למות, הדריל חייב למות, אבל הדריל חייב למות. רגע, רגע, אני מציע את זה. למה הם עשו עליי טים? איזה חנונים. טוב, תקשיבו מה אני הולך לעשות. אני הולך להיכנס עכשיו למשתמש השני שלי, וטיפה להוריד את הרמה, כי הרמה פה חזקה, אני צריך לעשות טיפה טרולים על אנשים, סבבה? בואו נתחבר למשתמש השני שלי. נהיה עם ניטה, תקשיבו. משתדר איתה קצת, ניטה פאור אחד. אם אנחנו לא מנצחים את זה, אני לא יודע מה קורה, באמת. לא יודע מה קורה פה. טוב, הכל מוכן? יאללה, בואו נעשה את זה. אוי, התחלתי ג'ם גרב. מה? למה זה עצר? אה, ניצחתי את ג'ם גרב, תקשיבו. אין לי מושג מה קרה פה רציני. טוב, יש לי פה עכשיו 8 גביעים, אני... נראה לי רמתי טיפה יותר קשה, טיפה. בואו נתחיל פה שעודן עכשיו, וננסה לנצח את זה. נראה לי שזה... זה אפשרי, זה אפשרי עכשיו. בואו נלך לתפה שפה, יש פה פרנק. לא יודע כמה הוא טוב. אני נלחם באוויר, אני לא יודע מה קורה פה. נראה לי אני עוד למות, לא? כמה HP יש לי? אין לי מושג, תקשיבו, זה כזה קשה. החוסר מודעות. אוי, לא, אוי, לא, כמה HP יש לי? אין לי מושג, תקשיבו, איזה קשה זה, אי מלא. מה שקשה זה החוסר מודעות, לא? פרנקוס, פרנקוס, לא, פרנקוס, תירגע. יש פה ברוק. איזה גרוע, איזה גרוע. יש לי HP. הרגתי את הברוק. אוקיי, נראה לי נשאר פה. מה? למה עלה לי עלה לי אולטי עכשיו, הדוב שלי, רק מישהו. בואו, וואו, כמה דמג' אני עושה לו. בואו נעשה גרוע, איזה גרועים פה כולם נשבע. בואו נתפוס אותם מפה אולי. אוי גם הברוק איתי, ברוק יאח. תפוס, תפוס את האלפרימו הזה אחי. ברוק אתה איתי? אני לא יודע מה קורה שם. מה הולך שם ברוק, אני פוגע בברוק, אני יכול לפגוע בו אולי? תקשיבו, אני חי בחוסר מודעות, זה לא בסדר. לפחות אני אפול HP כי אני רואה שלא עולה לי HP. יש כזה פלוסים שעולה HP. אוקיי, הרגתי את האלפרימו. זה אני 1v1 מול פם, מול פם, אני רואה את הכדורים שלה. נכנס אאוטואים, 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 אאוטואים. אאוטואים, תעזור לי. אאוטואים, יאח. איפה היא? איפה היא? טוב, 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 בוא נהיה מאחורי הדבר הזה. אני מקווה שאין לה יותר מדי פאורים. בבקשה, בבקשה אאוטואים. אאוטואים, יאח, לאן אתה יורה? שמו, נשבע שאין לי מושג מה קורה פה, אני לא יודע אם אני חייב מת. פגעתי בפעם אחת. פמוס, עזבי אותי, פמוס, פמוס, פמוס. לא! טוב, טוב, תקשיבו, בואו נשנה טקטיקה, סבבה? בואו נשתמש בבול הזה, יאללה. אני הולך להתקמפר, זהו, אני הולך להתקמפר עכשיו. בואו נשנה טקטיקה לגמרי, אני רוצה לנצח את המשחק הזה, כי אני מקליט כבר חצי שעה ונמאס לי. אוקיי, בוליק, תביא את המזל, בוליק. נראה, אני אאסוף עוד תיבה אחת ואני פשוט אתקמפר עד סוף המשחק. אוקיי, לא משנה, יש פה 3 תיבות. נאסוף אותם. אין פה מישהו שמתחבא, נכון? למרות שיכולים לבוא לי מלמעלה, זה קצת אסביך. טוב, תקשיב, אני כרגע עם 3 קופסאות, אם אני לא טועה. בוא נשאר בבוש הזה, אם מישהו בא אליי, אני פשוט מפסס את החיים, זהו. פשוט דופק לו יריות כמו אתם משוגע. יאללה, אם מישהו בא אליי, אני פשוט מתחיל 3 יריות ואמור למות. זה מה שאמור לקרות, אני לא יודע מה יקרה, אבל... המסך עצמו, הדבר הזה ששמתי, זה כאילו, כאילו זה טאץ' שזה נוגע לי, שמצאת לי את הדמות. נגיד אני עושה ככה, זה יורה. נופץ על המסך, זה בעיה. טוב, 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 זה הולך להיות פייט מאוד קשה, חברים. אני מקווה להצליח אותו. נשאר פה, נשאר פה, מי שבא, באמת שאני אעשה לו ברוך הראש על החיים. יאללה. אני מוכן כבר להפציץ חברים שמישהו יבוא אליי. בואו נתקדם פה למטה, לבוש הזה. חברים, משחקים את זה חכם, לאט לאט. אומייגד, תקשיב, אני פשוט נשאר בבוש. באמת שאין לי מושג כבר מה לעשות, אין לי מושג אפילו מה להגיד בסרטון הזה. באמת אני לא יודע, כי אני לא יכול לשחק, אני לא רואה את המסך אפילו. קארל פה, אמור למות, אמור למות, אפס HP, אפס HP. אוקיי, קארל, ניצחתי! ניצחתי, זה 1v1. לא מאמין לכם. אמנם זבי משתמש עם מסגבים, אבל חברים, ניצחנו את זה סוף סוף. מקליט כבר 35 דקות. יאללה בלאגן, דאם, ברו, עלינו רמי, יואו, כמה טוקנים, כמה טוקנים, וואלה, לא, חברים להירגע. באמת שזה לא, הם מסגבים שלי פה, כמעט 1200 גבים במשתמש הזה, בואו נפתח תיבה אחת. יודעים מה, בגלל שעשיתי את זה לעצמי טיפה יותר קל וצרקתי במשתמש עם 1200 גבים, בואו נראה בחנות מה יש. נקנה פה קצת דברים בשבילכם, סבא. נקנה 170 יהלומים נראה לי, ונקנה את הסקין הזה של שלי עם חשיפה סתם בשבילכם ככה, אני יודע שאתם אוהבים שאני מוציא כסף. ועשיתי לעצמי זה טיפה יותר קל, אבל בכל זאת הצלחתי באתגר. אז בוא נקנה, שלום בוצע בהצלחה, 170 יהלומים. בוא נקנה את שלי עם חשיפה. על הבלגן, כמה סקינים אני קונה על הבלגן. זה סקין ראשון שיש לי במשתמש הזה את האמת. ויפה מאוד, יש פה סימן כזה של סקין לליל כל הברולרים. סבבה חברים.
זה הסרטון היום, מקווה מאוד שנהנתם. אתגר חצי מסך, וואו, זה קטנה חשיתי. אתגר חצי מסך בבראול סטארס. אל תשכחו להשאיר בלייק, בסאב. בואו נגיע ל-200,000 סאבים. Let's go, baby. אל תשכחו כמובן לעקוב באינסטגרם, חברים, זה ממש חשוב, וגם באינסטגרם השני שלי, של הערוץ. נגיד מי שעוקב שם, ידע לסרטון הזה, אתם לא יודעתם לפני. אתם מבינים? כאילו אם בא לכם לדעת גם, סבבה. אז תשארו קפואים ואני אראה אתכם בסרטון הבא.